עכשיו אנחנו רוצים לברך את ארגון NGO מוניטור, שיזכה בפרס בגין לשנה זו. ואיתנו על קו הטלפון נמצא מי שהגה, יזם או מנהל את הארגון הזה, הפרופסור ג'רל שטיינברג. שלום לך. שלום ותודה על הברכות. כן, ברכות בחודש הבא, ראשית החודש הבא, אתם עומדים לקבל את הפרס המאוד מאוד מכובד הזה, והוא, רק נציין, על פועלם, כך כותבים במחליטי מסירת הפרס, על פועלם והעמידה שלהם, של אנשי המכון, בחזית ההתקפות וההשמצות כנגד ישראל, והמשך הפעילות החשובה של ניפוץ השקרים והפצת האמת על ישראל בעולם, על עמידתם החזקה וההגנה על ישראל והעם היהודי. אז הנה, הקמת בעצם מכון שעושה את העבודה שממשלת ישראל הייתה אמורה לעשות, לא? אני לא חושב שאפשר להקים את הממשלה במה שכל אזרח ישראלי צריך לקחת חלק ממנו. זאת אומרת, יש כאן מלחמת סקסואלית, פוליטית, פרופסור שטיינברג, אתה נשמע מאוד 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 חלש. אתה שומע יותר טוב עכשיו? עכשיו זה נשמע מצוין, כן. אם תוכל לחזור רק על המשפט האחרון, אנחנו נשמח מאוד. אני לא רואה צורך להאשים את ממשלת ישראל בזה שהיא לא מספיק מגינה מול התקפה חסרת תקדים שמשתמש ומנצל את הערכים כמו זכויות האדם ודמוקרטיה, אפרטהייד וכו'. זה דבר שלפחות בעיניי כל אזרח ישראלי צריך לקחת חלק ממנו. אנחנו רואים שבכל העולם מדינות שתחת התקפות כאלה מגיבים, וגם אלה שיוזמים את ההתקפות. אנחנו רואים כל יום שני וחמישי פלסטינאים שאומרים בדיוק אותם מילים לפני התקשורת. ונכון שאני ראיתי צורך לעשות את זה במובן האקדמי מבחינת מה שאני מסוגל לעשות. אני חושב רופאים יכולים לתרום לזה, כל אחד בכל תחום שלו יכול לתרום, זה לא משהו שצריך להשאיר בידיים של הממשלה. אז באמת בוא ניגש לעבודה שלכם, איך זה נראה? זאת אומרת, מה אתם עושים במובן האקדמי? ואני חייב להדגיש, אתם מקפידים שלא להיות מזוהים פוליטית, למרות שיש מי שיאמר, אין, הם ימנים, לא יעזור כלום. אני לא רוצה כרגע להתייחס לאותם אלה שיתנו את זה. אני רוצה לשאול אותך, איך אתה פועל בפועל בשטח? התחום הזה של זכויות האדם והפעילות של ארגונים אבירי זכויות האדם, ויש עשרות כאלה, לא רק בישראל, אבל גם בכל העולם, יש ארגונים כמו אמנסטי, שיש להם שם מאוד מפורסם ותדמית מאוד כאילו של נוטרלים ומומחים. התחלנו לפרק את ההצהרות שלהם, את הניתוחים שלהם, את הטענות שלהם, גם מבחינת העובדות וגם מבחינת משפט בינלאומי. והתחלנו בזה שעמדנו מול הטענות האלו וניסינו להצביע על טעויות, וכשנכנסנו ליותר ויותר עמוק ראינו שלא רק טעויות פה ושם, אבל באופן שיטתית הארגונים האלה רובם אינם מאמינים, ולא היה מישהו שעמד ובדק הארגון, כמו אם זה ארגון ישראלי שוברים שתיקה וכו', או אם זה ארגון בינלאומי כמו Amnesty or Human Rights Watch, מפרסמים דוח, ובאופן מיידי זה מגיע לכלי התקשורת, בלי שאף אחד בודק האם זה אמין, אם זה נכון, האם זה יש סתירות או טענות שלגמרי הזכרת את העניין האידיאולוגי. אז השאלה אם הארגונים האלה ואלה שמפעילים אותם הם בעצם מופעלים על ידי אידיאולוגיה ורק מנצלים את התחומים האלה, את המשפט הבינלאומי, את הכאילו ניתוח על מה שקורה בשדה הקרב. והוכחנו שבהרבה הרבה מקרים מה שהם מפרסמים זה לא מבוסס. זאת אומרת, בעצם אני שומע ממך גם ביקורת כלפינו, כלפי התקשורת, שאנחנו רואים דוח עם איזושהי כותרת מפוצצת, מיד מפרסמים את זה, אומרים, הארגון הזה טוען שכך, בזה אני בעצם מנקה את ידיי מאחריות, אבל בעצם אני מביא את דבריו בלי לבדוק. השאלה אם לדעתך יש לכלי התקשורת אפשרות היום, בקצב הרצחני של תקשורת, שאם אני לא אפרסם, מישהו אחר יפרסם, אם אני לא אפרסם, כבר דברים יישכחו, אני לא יכול להשקיע יותר מדי משאבים בהרבה מאוד זמן, האם אני במציאות הזאת, התקשורתית הזאת, יכול להגיע לחקר האמת כשמגיע אליי דוח? קודם כל הייתי, אני כן מאשים.
אני כן, אנחנו כארגון NGO Monitor מבקרים ורואים שוב ושוב, בצלם מפרסם דוח, אם זה נכון או לא נכון, אני לא אכנס כרגע, מיד זה מופיע ככותרת ברשת בית, בהארץ, ואני לא אומר שזה בהכרח רק עניין אידיאולוגי. צריך, עיתונאים צריכים להבין שנכון שיש מה שנקרא האפקט ההילה, ארגון שנחשב, וכולם אומרים עליו שארגון אמין וכו', אבל אם לא בודקים אותם, אם איש צבא אומר שלא היה דבר כזה שמאשימים אותנו, או הגיוסה מסוימת, אבל מיד מבקרים בודקים האם זה נכון, לא נכון, וזה תפקיד של עיתונאים. אנחנו שוב שומעים אותך חלש, פרופסור שטיינברג, עוד פעם? אם okay. אתה אומר כשאיש צבא אומר את עמדתו מול דוח שכזה שאנחנו אוהבים להחשיב אותו כאמין וכמכובד, אז אנחנו מיד טוענים אולי הוא לא רציני פה. לפחות העיתונות בודקת, שואלת השאלות הנדרשות, זה תפקיד של עיתונות. כשמגיעים לארגונים האלה בגלל האפקט ההילה הזאת, אני לא אגיד שזה רשלנות או עצלנות, אני לא טוען, לא יודע למה, אבל ברוב המקרים עיתונות לא בודקת, עיתונאים לא שואלים את השאלות הנדרשות, למה, מה הבסיס לטענה שאיזשהו סוג של נשק השתמשה וזה בלתי חוקי, האם באמת יש עובדות שהשתמשו בנשק, האם באמת השוג הנשק הזה בלתי חוקי, האם באמת היה אפשרות אחרת, ואנחנו רואים שוב ושוב שפשוט מאמצים ומעתיקים את הטענות של הארגונים האלה, ולבדוק אותם, ואם אני יכול לטעון לתרומה בעקבות פרס בגין, אז אני אומר כן, זאת התרומה שאנחנו הוספנו לדיון הציבורי, אנחנו שואלים את השאלה, ולפעמים פשוט מוכיחים, שאין יער ואין דובים, הם לא בדקו. אז באמת, איזה, כמה שנים אתם קיימים, הארגון? בעצם, עשור פלוס מינוס, התחלנו ב-2002 לאט, זה היה שיגעון שלי, וראיתי שכל פעם שאני ביקרתי יש ארגון, זה היה בעקבות מה שנקרא כנס בידת דורבן ב-2001, שבו השתתפו 1,500 ארגונים תחת הכותרת של זכויות האדם של האום, ומצאו כאילו שישראל היא מדינת אפרטהייד שמבצעת פשעי מלחמה, כל אותם ארגונים התחילו, ואז היה את השקר של ההרג בג'נין, וזה המשיך עד ימינו, אז זה היה התחלה, ולאט לאט התפתחה והפך להיות עמותה עצמאית, שבודקת וחוקרת, אנחנו ארגון מחקר, מכון מחקר, ובודקים את ה... ולפעמים רואים שאכן הארגון צודק, ועשו את העבודה שצריך לעשות, והממצאים הם נכונים. אני רוצה, פרופסור שטיינברג, אולי קצת לשאול שאלה שהיא קצת ככה בעייתית, אבל בכל זאת, יש ארגון שאתה יכול להצביע עליו כבעייתי ביותר, שבאמת התקשורת בישראל, הציבור בישראל, קובע מדיניות, חברי הכנסת, המומחים, מתייחסים אליו בתור משהו קדוש, שאי אפשר לפגוע בו, פרה קדושה כזאת, ואתה אומר, בדקנו והוא הבעייתי ביותר, הוא הבלתי אמין ביותר? אפשר לקחת דוח גולדסטון כדוגמה קלאסית, שמה אף אחד לא באמת בדק שום דבר, 500 עמודים, ציטוטים של עשרות ארגונים, 500 ציטוטים וארגונים ובעמודים ומראות מקום, זה כאילו דוח סטרילי, זאת אומרת שמישהו בדק, לא בדקו כלום, 36 כאילו אירועים, זה אותם ארגונים שמצוטטים שוב ושוב ושוב, בלי בדיקה עצמאית, 4 כאילו שופטים, אבל הם לא היו יכולים אפילו לבדוק חלק קטן ממה שטענו, וחייב להגיד לזכותו, השופט גולדסטון חזר בו מהדוח, הוא אמר שאכן לא ידענו מה שכתוב בדוח, לצערנו כמובן האומי ממשיך ולא קיבל את הביקורת של השופט, ושלושה שופטים אחרים שהיו בתוך הוועדה הזאת, גם כן תקפו את גולדסטון במקום לבדוק את עצמם. זה קלאסי, זה עשרות טענות כלפי צהל בתקופה של מלחמת עזה, מה שנקרא עופרת יצוקה בסוף 2008, ויש עשרות דוגמאות אחרות. בחרת דוגמה אולי קלאסית, אבל היא
דוגמה זמנית, כי הדוח הזה היה, זה לא שדוח גולדסטון כל פעם יוצא אחת לשנה או אחת לחצי שנה. יש מישהו מהארגונים האלה שמלווים אותנו? ממש, כל רבעון הם מוציאים דוח, הם יודעים לשחצן אותו מצוין, והם יודעים להגיע לכותרות הראשיות, ואנחנו מורידים את הראש, מקבלים את זה כעובדות למשה מסיני. יש לנו ארגונים כאלה כאן בארץ? הייתי מצפה שהיום לא מקבלים את זה, להבדיל, כתורת משה מסיני. יש מספר ארגונים שמוצאים הרבה דוחות, וזה גם משתנה מפעם לפעם. זאת אומרת שלפעמים מקבלים כסף מאיחוד האירופי, מדינות אירופיות ועוד ארגונים, אבל בעיקר זה כסף אירופי, להוציא השמצות, התקפות נגד ישראל, ואז אותם אנשים עוברים לארגון אחר, מקימים משהו קצת שונה, פעם זה היה אולי תחת שלום עכשיו, פעם זה היה בצלם, פעם זה היה גישה, היום זה יש. אבל בהרבה מקרים זה אותם אנשים שמצליחים להוציא מממשלות אירופיות, מהמשתתפי פעולה שלהם, זאת אלה שמסכימים איתם, אני לא אומר שזה משהו לא חוקי, אבל בוודאי זה לא מוסרי, יש כמה מקבלי החלטות באירופה באופן לגמרי לא פומבי, שמעבירים להם את הכסף, והיום אפשר להצביע על יש דין כארגון שמוציא כל מספר חודשים דוחות עם כל מיני טענות גם בארץ, גם בחוץ לארץ. בעיקר הנזק נגרם בחוץ לארץ, ולא בארץ. זאת אומרת, יש בכנסת, יש דיונים, יש בבתי משפט, וברוב המקרים יש טענות נגד. אבל בחוץ לארץ שמופיעים בג'נבה, יש ארגון שנקרא שוברים שתיקה, שעובר מקמפוס לקמפוס, ממקום למקום, היו בג'נבה, היו בניו יורק, עכשיו הולכים לחוף המערבי של ארצות הברית, קומץ קטן של אנשים שקיבלו הרבה כסף עם התקפות בלתי מבוססות. והבעיה שאנחנו לפעמים כישראלים לא רואים שהנזק נגרם יותר בחוץ לארץ. אותם אנשים שמממנים, האירופים, ואם זה ארגונים אמריקאים, או כל ארגון שהוא שמממן, מה הם רוצים? הם רוצים אידיאולוגית להכפיש את ישראל, או הם רוצים לברר, והם ישמחו לשמוע שאנחנו לא בסדר? מה עומד מאחורי הכסף הזה? אנחנו ראינו בוועידת דורבן, שוב, זה היה לפני 12 שנה, וזה הרבה יותר חזק היום, ניסיון להשתמש בטענות האלה, זה סוג של מלחמה מודרנית. להשתמש בטענות על מנת להכפיש, ולמחוק את ישראל מהמפה. אני טוען זה המשך של ההחלטות, המדיניות של מנהיגי מדינות ערב של כ"ט בנובמבר 47. לישראל אין זכות קיום מבחינתם. אני לא אומר שכולם פועלים ככה, כמובן יש כל מיני גוונים, אבל מאחרי כל זה יש מה שנקרא BDS, להחרים את ישראל כמדינת אפרטהייד. זה אפילו לא קשור באופן יותר כתירוץ, לא קשור לכיבוש וליהודה ושומרון, אלא זה חוזר חזרה לזכות קיום של העם היהודי כמדינה סוברנית שווה לכל מדינות. רואים את זה מאחרי כל ההתקפות. היה דיון באחד הוועדות של בברוסל לפני כמה שבועות על נושא של הבדואים. השתתפו שם מספר ארגונים ישראלים מהקבוצה הזאת. וטענו אותם מילים, אפרטהייד, שרפות זכויות אדם, לא מדובר על יהודה ושומרון, לא על קו הירוק, לא על 67, אלא על הנגב. הילידים של הנגב, אומרים זה הבדואין, ישראל מתנהגת כלפם בצורה של אפרטהייד. זה היה בברוסל על ידי אותם ארגונים. אז אנחנו צריכים לדעת שזה קורה. ואפילו עם כל הכבוד לחברי הכנסת שדנים על נושא של הבדואים והצעת חוק של בני בגין עכשיו, אבל הנזק נגרם, יש גם במהלכה בחוץ לארץ שתוקפים את ישראל ולא מחפשים פתרון, אלא רוצים לחוק את מדינת ישראל מהמפה. זה אותם אנשים, אותם פלסטינאים, עם לפעמים אנטישמים, נוצרים ואחרים, שלא קיבלו אף פעם את מדינת ישראל כמדינה לגיטימית. אז את הפרס אתם מקבלים, כמו שאמרנו, על ניפוץ השקרים והפצת האמת על ישראל בעולם, ולסיומה של השיחה הזאת אני רוצה להתמקד במילה הזאת בעולם. עד כמה להערכתך הפעילות שלכם משיגה תוצאות בעולם, בהסברה הבינלאומית? עד כמה אתם כארגון אחד, מול, הצגת פה סוללה של ארגונים, סוללה מאוד מאוד משומנת בהרבה מאוד כסף, עד כמה אתם כארגון אחד
מצליחים להשיג קבלות או לפחות הישגים מסוימים. מבחינת המימון של אותם ארגונים, אני רואה שחלק רציני מהמממנים, אם זה מדינות, אם זה קרנות פרטיות, כן בודקים את עצמם. קרן פורד, שהיה אחד מהמאמנים הגדולים לפני עשור, כולל גם בוועידת דורבן שהזכרתי, גם לגבי קרן החדשה לישראל, הסירו את ידם מכל הפעילות האלה, והורידו את המדובר לעשרות מיליוני דולרים שאינם ממשיכים לאותם ארגונים. יש ממשלות אחראיות שבדקו את עצמם במורגע. זה מה שאנחנו... אנחנו רוצים לתמוך בשלום, ואנחנו אומרים שזה בדיוק אנטי-תזה, אנחנו מעסיקים. ממשלת קנדה, ובאופן מסוים ממשלת איטליה, ספרד, וזה ממשיך באירופה. וזה בעקבות, לא רק בעקבות הדוחות שלנו, אבל הייתי אומר שזה החלק ניכר מהשפטנו. אנחנו רואים, אני אומר שזה ההכרות בזה, שבמובן הזה אפשר להגיד זו זכות גדול להיות הממשיכי דרך של מנחם בגין, זיכרונו לברכה. שבגין כראש האופוזיציה, ולפני כן, לפני קום המדינה בוודאי, וכראש הממשלה, ראה, שמע, עמד מול ג'ימי קרטר, למשל, נשיא ארצות הברית, שלא קיבל את זכות הקיום של מדינת ישראל כמדינת לאום של העם היהודי. הוא לא ניתן, לא נתן להשקרים האלה, לטענות האלה, להמשיך בלי תגובה. והיה חוזר ומדבר פעם אחרי פעם על ההיסטוריה של העם היהודי ואת הזכויות שלנו בארץ ישראל. אז במובן הזה היום, שתוקפים את ישראל במונחים של זכויות האדם והדמוקרטיה ואומרים אפרטהייד וכו', אני יכול לראות את מנחם בגין, זכרונו לברכה, אומר אותם דברים. אז נכון שאנחנו ארגון קטן, אבל אנחנו חושבים שאפשר, ויש עוד הרבה ארגונים קטנים שתורמים לזה, ולחזור, לסגור את המעגל, הממשלה צריכה לעשות יותר, אבל גם כל אזרח יכול לתרום לתהליך הזה. הנה, אתה זורק לנו את הכפפה לכל אחד ואחד מאיתנו. פרס בגין היוקרתי יוענק לכם, אתם ארגון NGO מוניטור, ברביעי בדצמבר זה יקרה. הפרופסור ג'רלד שטיינברג, הוגה, יוזם, מייסד ומנהל הארגון הזה. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם. יום טוב, שלום, שלום.